רבותיי, משמים לנו את העיניים. צריכים להבין, אין בעולם הזה בחיים שלום עם רשעים כאלה. אין. זה אדם שלא רואה כלום חוץ מאת עצמו. נראה לכם שלסנואר אכפת מחיים שלושים מתים? גם אם אבא שלו מת לא אכפת לו. ערבי את אבא שלו ואת אמא שלו במקום של כסף. בשביל כבוד, בשביל כאווה. אבא שלו, אמא שלו, סבא שלו וסבתא שלו. אין להם יחס, גויים, אין להם יחס. שתבינו, תבינו מה חז"ל אומרים. מי זוכר את סדאם חוסיין? העיראקי עם הפיג'מה מהעיראק, שהיה יושב ולועס גת, מעשן בורי, אומרים איזה בורי, נרגילה, קו-קו-קו-קו-קו-קו-קו-קו-קו, לוחץ על כפתורים ויורד טילים על כל העיראקים ברמת גן. מי זוכר? מעיף טילים אליה עמבה. אמרו גז חרדל, לא חרדל, עמבה הוא יעיף עם מח שמה. תגידו לי, סדאם חוסיין בסוף הוא עמד לדין ונהרג. מי היה זה שהסגיר את סדאם? הבן שלו. למה הציעו מיליון דולר? אמר חבל שאין לי ארבע אבות. היה לי ארבעה מיליון. אבא אחד זה זול. הוא אמר להם, אבא שלי פה בבור. והוא בא, הנה הוא. בן מסגיר את אבא שלו של כסף. אז תספרו לי ידידיי, אם אנחנו עסוקים. וזה לא פה, כל ההיסטוריה. נבוכדנצר, תיקחו את הענק הגדול הזה שקוראים לו מלך אשור. איך קוראו למלך אשור? סנחריב, זוכרים אותו? שסח בחרחריב באביו שבשמיים. סנחריב מגדל את הילדים שלו, נלחם איתם ביחד, כתף אל כתף, אחרי המלחמה שכל הצבא שלו מת, מושיב את הילדים שלו על הכתפיים, מה הם אומרים? אחי, נראה לי, נלך ונקריב את אבא קורבן לעבודה זרה, נשחט אותו. אתם יודעים, יש לכם עסק, חבר'ה? ישמעאל, ויהי רובה קשת. מה אומר הברטנורה? ותשב עמו כמתחווה קשת, כי אמרה על הראה במות הילד. אומר הברטנורה, תקשיבו טוב. מה זה כמתחווה קשת? מתח של קשת אחד זה מרחק של קשת אחד. זאת אומרת, אם אני יורה קשת זה 100 מטר? בסדר? נגיד 100 מטר החץ, זה הטווח. מתחווה זה שתי טווחים. יענו 200 מטר. איפה ישבה אמא שלו? 200 מטר מרחק. ילד, תעזבת אותו, יושבת 200 מטר ממנו שהוא הולך למות? מה, השתגעת? למה ישבת שם? שמו מה אומר הברטנורה? כי פחדה אמו שישליך בחץ ויהרוג אותה. מה? את אמא שלו הוא יהרוג, גם כשהוא חולה, הוא הולך למות, היא גם לא מאמינה בו. הוא יקום, וואלה משעמם את זה. אמא מתה. איזה כיף. אמא מתה! אגר! צריך לקרוא לנגר, לעשות לך ארון. זה ישמעאל, אמא שלו מפחדת ממנו. אז אתם מספרים לי על סינואר ועל כל המחרבטים האלה, השקרנים והאכזרים? על מי אתם מקשקשים? על מי אתם מבלבלים את המוח? על איזה שלום בדיוק דיברתם?